תל אביב, ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. השיעור הזה כולו מוקדש לאנשים היקרים והקדושים, לאריה וייסמן המתוק, שהזמין את השיעור הזה כאן, והוא גר בדלס, בארצות הברית. השיעור הזה כולו מוקדש לעילוי נשמתם של יוכבד שרה בת ברכה, יוסף ברוך בן משה ואליהו בן אייז'ה, שהקדוש ברוך הוא יניח נשמתם בגן עדן עליון, אמן ואמן. אני מודה לדודי יוסף שכמו תמיד מערך אותנו במקום שלו כאן, בעזרת השם, כמו היום. גם כאן השיעור הזה הוא שיעור מאוד מאוד חשוב לבקשת המזמין, שיעור שוודאי לי שיהיה הרבה הרבה שאלות ותשובות עליו, אבל הכל מהספרים הקדושים, הכל מהמקורות, אנחנו לא זזים בלי מקורות, וכל מי שיהיה לו בסוף שאלה ישאיר את זה לסוף, אתם תשאלו, אני מאמין שרוב השיעור הזה יהיה גם שאלות, אז אתם תשאלו ואנחנו נשתדל לענות. זה המקום להגיד לאריה היקר, שאני מודה לו מקרב ליבי, השיעור הזה היה צריך להיות בשידור לייב, כמו שראיתם, שלומי כאן של הלייב, ובעיות קליטה ועוד בעיות כאלה ואחרות מנעו מאיתנו את השידור הזה, אבל זה בטח כבר עלה תוך כמה שעות ספורות לבקשת המזמין המתוק, שהיום את כל השיעור הזה מקדיש לעילוי נשמת אמא שלו, אבא שלו ואבא של אשתו, שנשמתם תהיה צרורה בצרור החיים. קהל קדוש, יש נושא מאוד מאוד רגיש, מאוד רגיש בתורה. זאת אומרת, במקורות שלנו לא הרבה הרבה מדברים עליו. כן, מובא בגמרא עליו, כן, יש רמזים עליו ומדובר עליו, כן בעקיפין מדובר המון עליו, האחרונים כותבים לא מעט עליו, ראשונים כמובן, אפילו הרמב״ם מזכיר שיש בזה גזל גדול בנושא הזה, צריך להיזהר בדבר הזה מאוד מאוד מאוד. הנושא הזה זה נושא שדיברתי עליו רבות הפעמים שדיברתי עליו, ורבים רבים האנשים שניצלו ממנו. פעם חשבתי שזה לא מדבר לחבר'ה הדתיים, החרדים. לצערי אני אומר לכם שהנושא הזה מדבר גם על דתיים וחרדים. לצערי היום הרבה הרבה אנשים נפלו בפח הזה. על מה אני מדבר? הימורים. על האבון הפלילי הזה שנקרא הימורים, דודי יוסף. אני קצת אדבר בעניין המוסרי, ואחרי זה קצת לדברים היותר עמוקים. ואני רוצה להגיד לך, דודי, רוב האנשים שהגיעו להלוואות בריבית, לאיבוד בתים, לאיבוד רכבים, פירוק משפחות, ילדים מפורקים, אפילו ילדים יתומים, גירושים, אנשים שנכנסו לפחדים, לחרדות, נכנסו למצבים על הפנים, המחנה המשותף להם זה היה אבא מאמר, אבא קלפן, אבא נפל בהימורים. אני אומר לכם את זה קבל עם ועדה. מי שרוצה להציל את עצמו מכל הרעות שבעולם, ופה אני מקריא את לשון הרב, ומצינו רעה מכל הרעות שיש בעולם, תראו מה זה, מצינו רעה מכל הרעות שיש בעולם, זאת אומרת, אני אומר לכם שמצאתי משהו רע, מכל הרעות שיש בעולם, ורעה היא שמביאה את האדם לרעות הקשות ממנה, זאת אומרת, היא כל כך רעה, שהיא מביאה יותר רעות ממנה, קשות מאוד ממנה, והיא רעת הרעות, היא הכי רעה שברעות. כאמור, מצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת מצווה, וגוררת היא לכל העבירות, ומחסירה מאדם את כל המצוות עד כדי מיתה. מי שמתעסק בהימורים, הוא עושה עבירה שלוקחת אותו לכל העבירות, ועושה אותו אחד שלא יכול לקיים מצוות, עד כדי שבא לו למות, או שהוא מתאבד, או שהוא מת, או שהורגים אותו, או שהוא חי מת. מי? המאמר. זו לשון קשה מאוד, רבותיי. זה אחד הלשונות הקשים. מישהי באה אליי לשידוך, שהיא הייתה בשידוך, באה אליי, אמרה לי, אני בשידוך. הרב, האם לצאת להמשיך איתו? אמרתי לה, למה? אמרת, אני פניתי, אני פונה לך, כי אני עכשיו באמצע שידוך.
האם להמשיך את השידוך איתו? אמרתי לה, מה הבעיה? הוא מאמר. אמרתי לה, תמשיכי בשידוך וגם תתחתני איתו, בתנאי שאת מוכנה להישאר אישה ענייה, אלמנה, מגדלת ילדים לבד, סקנה, אומללה, חיה עם שקרן, להמשיך? מוכנה? אמרה לי לא. אמרתי לה, אז לא אמרתי לך להמשיך או לא. רק אמרתי לך, את מוכנה להמשיך עם אחד כזה. אבל הוא רק מאמר. לא, אין הוא רק מאמר, דודי. אם הוא מאמר, הוא שקרן. שמעתם מה אני אומר? לא אני, הרב אומר. מאמר הוא אדם שקרן. אי אפשר להאמין לו. אדם שנכנס לתוך עולם האימורים הוא אדם שהופך להיות גזלן, שקרן, רמאי. זהו, הוא מאבד את הטבע שלו להיות אבא, את האנושיות שלו להיות בעל, את האהבה שלו, הוא מאבד הכל. אם פעם שמעת את המושג עבירה גוררת עבירה, דע לך, אם העבירה הכי קשה שיש בעולם, הכי קשה שיש בעולם זה עבירה של אימורים. היא גוררת לך לכל העבירות שיש. היא גורמת לך להיות לא אנושי. אתה שורך מכל הדברים הטובים בעולם. אני לא זוכר אי פעם שכל כך ראינו התבטאויות כל כך קשות כמו הקשה הזאת שהרעה שברעות, המקוללת ביותר שמצא הקדוש ברוך הוא בעולמו. אין יותר מקולל מזה. מי שמאמר. למה נקרא לשון מאמר? כי אם הוא מאמר סימן שהשטן שוכן בו. ואם השטן שוכן בו, סימן שמר לו. מה זה מאמר? מם, מהשם, מהשם, ממי, מהשם, מר. זה מאמר, מהשם מר לו. זה עכשיו ירד לו כל המרות בעולם. מי שמאמר. אדם שרוצה להציל את עצמו מכל הרעות, צמצם מהימורים. תפסיק לאמר, אל תאמר יותר. אל תאמר. אתה רוצה להציל את עצמך מאיזה זיווג רע, איזה שידוך רע? תבדוק שאין לו נטייה להימורים. אדם יכול בגיל מסוים פתאום להתמכר להימורים, לבריאות. זהו, התמכר לכל הרעות שיש בעולם. שמעת את לשון רבותינו? הוא התמכר לכל הרעות שיש בעולם. לא משנה מה יש לו, הוא הגיע ל-40 שנה, מעמד שיש לו הכל, הוא התחיל להמר? כך שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, ייגמר כל מה שהיה לו. הוא יגיע לפת לחם, אשתו תעזוב אותו, ובצדק, לא כי אין לו, כי היה לו והוא עשה עם זה דבר שאסור. לפי התורה, למדנו את זה דווקא כאן, לפני שנה וחצי, פסול לעדות. ארבעה פסולים לעדות, אומרת הגמרא, אחד מהם זה המשחק בקוביה, לא אני כתבתי. מפריח יונים, מלווה בריא, כן, פסול לעדות. אתה יודע מה זה להגיד למישהו, אתה פסול לעדות? אתה יודע מה זה להגיד למישהו, אתה פסול? חס ושלום, אתה יודע מה זה? נכנסים אנשים לתוך מקום, 100 אנשים, באים לאחד אומרים לשמוע, אתה לא יכול להיכנס, למה? אתה פסול. אתה יודע איך הוא מרגיש? הקדוש ברוך הוא אומר, כולם יכולים לבוא להעיד אצלי, כולם יכולים לבוא להעיד עליי, כולם יכולים לבוא להעיד עליך. אומר השם, אתה לא יכול להעיד על אף אחד. למה? אתה פסול. מי? המאמר. ומשונאי השם, אשר עשה עם המונו של השם יתברך, גזל מדאורייתא. השם נתן לו ממון, והוא מה עשה? אמר, אני הולך לעשות גזל מדאורייתא. הולך לעשות גזל מהתורה. מי שמאמר, יש לו ידיים מלאות בגזל. רוב האנשים המאמרים, דודי יוסף, תראה הלכה למעשה בחיים. אני מכיר אנשים מאמרים, אני מכיר שחקני כדורגל מאמרים, אני מכיר עסקנים מאמרים, אני מכיר ירקנים מאמרים, אני מכיר בשוק אנשים מכורים להימורים. אני אומר לך, אני רונן הקטן, עוד בעברי, היו לי חברים עובדים בשוק הסיטונאי, אני מכיר אותם אישית, מאמרים, משפחות, מי שאתה רוצה, אורחי, זמרים אני מכיר מאמרים, כל מי שאני מכיר שנגע במושג הזה, אימורים,
בסופו של יום נפל לחובות, לסמים, לגירושים, למה הוא לא נפל? דיכאונות, חרדות, תרופות, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, נהיה פסיכופת. ממה? מהימור. תכף ניגע מה זה הימור, כן? רק לתת לכם הקדמה, מה התורה, איך התורה מבטאת, איך התורה קוראת למי שמאמר, מה היא אומרת לו שהסוף שלו? אדם מאמר, רמב"ם מפורש שאני קורא לכם, אדם מאמר, קודם כל מבזבז את הזמן של החיים לבטלה, עושה מהזמן שטות, עושה מהזמן משחק. מותר לך ליהנות. התורה רוצה שתהנה, דודי. התורה אומרת לך, תהנה, תבלה, תראה את החיים, החיים יפים. אבל לא הימורים. הימורים זה לא הנאה. הימורים, תראו מה הוא כותב הרב. ולא יחשוב האדם שכרגע בזמן שעושה את המעשה הזה, הרעה מכולם, המאמר, שלא יחשוב שנהנהו, אלא טעות יש בו, כי שטן שוכן בו. השטן מתה, אפילו לפעמים באות, בקוץ. בסימן קטן, מתה. אומר, כי השטן מה עושה לו? מתה אותו. כי אין בו הנאה. אלא עינוי יהיה לו. יהיה לו עינוי בעין, לא הנאה באלף. יהיה לו עינוי. מי שיושב פה, דודי, או יושב בבית, צופה בשיעור הזה, ואי פעם הוא אימר, אז הוא יודע שמה שעכשיו אני אומר זה נכון. אסי קובי, זה לא. מי שעבר את זה, חי את זה, היה שם בפנים. הוא יודע שזה הדבר הכי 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 מכוער, הכי מגעיל, הכי מפיל. זה עומק העומקים של האיחסה שיש בעולם שלנו. זה הימורים. לכן אני תמיד אומר לנשים, תראי ש... יודעת שאם את שומעת ש... הוא לא חזר בתשובה מלאה על מה שהוא עשה הפעם, האדם שחזר בתשובה שלמה ואין לו יותר נגיעות ולא משהו אחר, כן? לכל יש תשובה. אבל אדם שאתה רואה אותו שיש לו נגיעות להימורים, איזה זהירות, צריך להיזהר. אם הוא חבר שלך, תיזהר. אם הוא אח שלך, תיזהר. אם הוא אבא שלך, אתה מסכן, מה יש לך? אתה מסכן. נולדת לאבא מאמר, יש לי בחור. דודי, אתה מכיר אותו, אני לא אגיד פה את השם. הוא קרוב אלינו מאוד. הילד הזה גדל שלא היה להם פת לחם. הוא מגיל 15 כבר עובד בשביל עצמו, מביא כסף למשפחה שלו, סוגר חובות להורים שלו, מטפל באמא שלו. אחד האנשים הכי טובים בעולם שאני מכיר. הוא גדל לאבא כלפן מאמר, שהפסיד הכל בחיים, שהביא את הילדים למצב שהיו אומללים רעבים. אומרת הגמרא, אומרת התורה הקדושה, שדע לך, שאדם שמאמר, לא רק שמבזבז את זמן חייו היקר שנתן לו הקדוש ברוך הוא, אלא מבזבז את זמן תכליתו של האדם, יש לו תכלית בעולם, והוא מבזבז את זה לשטויות. ואם נשוי, הוא מבזבז את זמן רעייתו, שמחכה לו בביתו, מאושר ושמח, שהיה מגיע מעמל יגב לביתו, במקום להגיע לבית מעמל שעבדת ואתה עייף. אדם בא מעבודה עייף, בא לאשתו, רוצה אותי עם אשתו, יש לו זמן לאשתו. אדם שמאמר לא מגיע מוקדם לאשתו. אדם שמאמר מגיע מאוחר, ומגיע עצוב ועצבני, ורק, ואשתו אומללה ומסכנה, ועדיף לה היה שתהיה אלמנה. כי אלמנה חיה היא, יש מושג כזה בתורה, נקרא אלמנה חיה. מי זה אלמנה חיה? שיש לה בעל ולא מתייחס אליה, ולא נותן לה, ולא קונה לה, ולא נמצא שם. כל היום עם כל העולם, רק לא עם אשתו. זו אלמנה חיה. הוא עוזר לכולם, לא לאשתו. זו אלמנה חיה. הוא מרחם על כולם, לא אשתו. זו אלמנה חיה. הוא הולך, משחק, נוסע, מטייל וזה, נותן לאשתו שתרכב הבית עם הילדים. לא מוציא אותה, לא קונה לה, לא מפרגן לה. כלום. זו אישה שיש לה בעל, היא בגדר אלמנה חיה לפי התורה. אלמנה חיה. מסכנה האישה הזאת. הוא הביא את הילדים, תרקבי, תרדי את הילדים, אני אחסה מה שזה וזה, ולא אכפת אימא וזה, מה עד וזה. זו אלמנה חיה. יש לה בעל, אבל היא אלמנה. עדיף עליה שימות. מי שנשואה למאמר, זאת אישה מסכנה. בן אדם כל היום מחפש,
יש לו את התאווה של רודף הבצע, רודף בצע. כל היום הוא מחפש רק, איפה יש משחק? איפה יש איזה משהו? רק יש אנשים, רדוד, יש אנשים שולחים טופס לוטו. לא טופס לוטו, ווינר. משניים, שלושה משחקים בטופס, אחד נפל, הוא שולח את השני, הוא מתחיל באלף את היום, גומר ב-12,000 סוף יום. הוא לא, לא נרגע. ואז אשתו בא אומרת לו, אני צריך לקנות בגדים לילדה ב-500 שקל. מאיפה יש לי? בוא, אני... אתמול הפסדת 12,000. בטח, מאיפה יש לו? אם גודל בבית כזה, ודאי שניסיונו קשה מנסו. ואין קשה מניסיון של מי שגודל בבית שיש בו מחלה שנקראת הימורים. אם אתה גודל לאבא מאמר, אתה מסכן, אתה ילד מסכן. מה יש לך לעשות להגיד הקדוש ברוך הוא, רק שאני לא יהיה כזה. אני חוזר. הרעה שברעות שיש בעולם, המקוללת ביותר, שגורר את האדם לכל העבירות שיש, למחשבות רעות, לדיבורים לא, לא טובים, לנגיעות אסורות, לסמים, לזנות, להכל. מי שהולך להימורים, בסוף נגרר לכל הרעות שיש בחיים. לא יעזור לאף אחד כלום. לא יעזור. שתבינו, אדם חושב שזו עבירה קטנה, דודי יוסף. אבל מהימורים, אם הוא מרשה לעצמו לשחק בכסף של הקדוש ברוך הוא, שאסור לו, אז בקלות הוא יגיע לגויות ולזנות ולסמים ולאלכוהול ולבגידות לאן הוא לא יגיע. כי אם אתה יכול לקחת את האוכל של אשתך והילדים שלך, אם אתה יכול לקחת את האוכל שהשם נתן לך במקום להאכיל בני תורה ואנשים טובים, עניים, אם אתה יכול ללכת עם זה לשחק משחקים והימורים, סימן שאתה הכי מקולל בחיים. סימן שמשם אתה תיפול לכל הנפילות שיש בתורה. אורי, זה לא ככה בחיים. זה ככה בחיים. לכן, קהל קדוש, היום העולם, מה עושה רבקה צדיקה? מה עושה העולם היום? היום העולם מבין שלא כל אחד יש לו בהישג יד לצאת מהבית בהישג יד. לא כולם יש להם עכשיו את הכוח לצאת. מה היום העולם עושה? העולם הרע, כן? האנשים הרעים שיש בעולם, היום יש הימורים באינטרנט. היום יש התמכרות להימורים אינטרנטית. יושב אדם כמו טמבל בבית, משקיע כספים שעבד עליהם קשה, שעבד עליהם בטלפון, במחשב, מאמר. אמר לי איזה מישהו שמאוד מבין עניין, אומר, האשליה הכי גדולה זה הימורים, האשליה יותר גדולה ממנה זה הימורים באינטרנט. למה? זה ממוחשב. זה הכל משחק ממוחשב. אתה לא יודע באמת איזה מוח יושב אחרי. אתה לא יודע באמת מי שם הקוף הקופיקו ומי האריה. מה זה מוח? עכשיו, מה נותנים לך בהתחלה? אתה רוצה מרוויח, קצת זה, הופ, הופ, הופ. אתה רואה איזה כסף קל, ואז אומר הקדוש ברוך הוא, איך השטן תופס? נותן לך, נותן לך, מגיש לך, כך יא ווילדי, כך יא מותק שלי, כך נשמה שלי, כך, כך, כך. תראה איזה טוב זה, כך, מה? תראה איזה כיף, מה? ואז אתה, ואז אתה שוו, נגמר המגלצ'ה. איך אומרים? הרמת לי להנחתה, הרמת לי להנחתה, ואז... אתה מגיע לסולם, סולם יעקב בן פורת יוסף. אתה מגיע לגבעים, רואה את כולם מלמעלה, אומר תעבדו, תעבדו, אני בשנייה הבאתי הכל אני. אני עשיתי ככה שלק ופלק ושלק. ואז שלק! הולכות? הולכות. את יודעת כמה... רבקה צדיקה. את יודעת כמה אנשים שחיים על הביטוח לאומי, על קצבאות, מסכנים, הולכים, שורפים את הכסף, מקבלים ב-28, בראשון לא נשאר להם לשלם. כן, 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 דודי. לא, לא, דודי, גם נשים, גם נשים, גם נשים.
אני אומר לך שיש היום בדור שלנו גם נשים, אבל הרוב זה גברים, הרוב זה גברים. הרוב זה גברים, יש גם נשים, כן. אני הייתי באיזה מקום, דודי. בוא תקשיב, אתה אומר לי גם נשים? היינו לפני איזה שנתיים, אני חושב, זה היה שנתיים, היינו בחוץ לארץ, ופגשנו אישה שהיא חולת הימורים. חולת הימורים. היא אומרת, אני... זה החיים שלי. תבין, היא הגיעה למצב, שתבין, אני הגיעה. היא אומרת שאני גונבת, אני גונבת בגדים, נכנסת לחנות, אני קונה משהו וזה, אני גונבת על הדרך, הולכת מחזירה את מה שקניתי, קבלת כסף, הולכת מוכרת, אני, קומבינות של הכל של גניבה והחזרה, היא אומרת, ובכסף הזה שאני גונבת, אני הולכת לאמר. אמרתי לה שאלה אחת, שאלתי אותה, האם היית גונבת לפני שהיית מאמרת? היא אמרה לי, מה פתאום? והיית מה עשה האימור? גרם לאדם להתחיל לגנוב. כן, כן. היום יש, כמו מכון גמילה לסמים, יש מכון גמילה לאימורים. זה בעיה מאוד גדולה. איזה ירד. לא יכול להיות אדם מאמר עם ירד שמיים, רבקה. לצערי, הרבה דתיים גם התמכרו לזה. השם מדהים. זה אמרתי בהתחלה, זה פעם... הרבה. לא, יש היתרים לדברים האלה, דנתי על זה כבר בשיעורים שלי הקודמים, מה מותר ומה אסור. אתם יודעים, אתם רוצים לשמוע משהו שאני לא יודע אם אתם יודעים אותו? אני בדק את הנושא הזה, אני כבר שבוע לנושא הזה. הרי המזמין של השיעור, אריה המתוק, אני, איזה איש, סיפרו לי החבר'ה שלי, העוזרים שלי, איזה בן אדם, איזה אהבה יש לו לתורה, לשיעורים שלנו, דודי. הוא אמר לי, הוא אמר לחבר'ה שלי, רק הרב יכול לדבר על זה, שידבר על זה, כי זה מחלה היום בכל העולם. והוא כתב איזה משהו בשכנת השיעור, ראיתי מה הוא כתב, מה הוא ביקש, על מה הוא מדבר. ואני באמת, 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 יש לי כמה אנשים שאני מכיר אותם, שמתעסקים בשוק האפור, והעסתי השבוע להתקשר אליהם. שלשום פגשתי שולחן שלם של אנשים בשוק האפור, התבאשתי לשאול אותם, אבל אחד מהם שאל אותו בצד, תגיד לי, רוב האנשים שלוקחים ממך כסף, למה הם הגיעו אליך? הרי, איך מגיעים לשוק האפור? הבנק חסם אותך, ההורים כבר אין להם לתת לך או אין הורים, האחים כבר נגמר להם ממך או אין להם, החברים כבר לא יכולים לשמוע עליך או שגם אין להם, כאילו הסיבה שאתה מגיע לשוק האפור זה או שאין למי שכבר נתן לך, או שהתעייפו מאלה שכבר נתנו לך, או שמה שנגמר לך ואין לך, והגעת למצב לחץ מטורף, שאין לך ברירה שאתה מוכן לשלם על 10,000 לחודש, חודש הבא, 11, 12, וגם אומרים לי היום שזה גם 13, יעני אם אתה 5 חודשים, כן? 5 חודשים, אתה לקחת 10, אומרים שצריך להחזיר היום, לא 15, זה ריבית, 10% בחודש, זה ריבית של חבר. אומרים לי 25 גם לוקחים בחודש, דודי. זה אומר בחמישה חודשים אתה מחזיר 22.5 על 10 שלקחת. אתה תבין. אז אני אמרתי לעצמי, אני חייב לבדוק את זה. מורן צדיקה, אמרתי, אני חייב בדיקה. אני אוהב לבדוק דברים. התקשרתי לכמה המלווים שאני מכיר אותם, ואמרתי, אני חייב שאותך שאלה, תענה לי בכנות. עכשיו, אני מכיר את העולם הזה, אני רק רוצה לדעת, מכיר את כל העולמות ברוך השם, רוצה לדעת האם זה נכון מה שאני בודק, כי זה לא דעתי, מחשבתי, הבנתי. הלכה למעשה, רוצה ראייה. רוב אלה שחייבים לכם כספים, רוב אלה. מה הסיבה שהם פנו אליכם לפי מה שאתם יודעים? איזה תשובה אחד מהם אמר לי. אמר לי, רובם באים אומרים לי, זה לאוכל, רובם האחרים אומרים לי, זה לאיזה עסק שנפלתי בו. אומר לי, 80%. 80%. עד 95%. אומר לי שבסוף מתגלה לי שזה שלקח ממני, לא משנה מה הוא אמר לי, הסיבה האמיתית, הוא חייב בהימורים כספים, הוא הפסיד בהימורים, וכך הוא הגיע אליי לשוק האפור. זאת אומרת, אתה שומע כאלה נתונים, אתה מבין שיש לך בעיית אינדיקציות, יש לך גרפים אמיתיים של החיים, לא חרטה של משרד הבריאות, משרד הכלכלה, משרד הרווחה. יש לך פה גרפים אמיתיים של החיים. אנשים אומרים לך, 80-95 מתוך 100 אנשים הגיעו אליי לקחת בשוק האפור, ששמה לצאת משוק האפור, זה כמעט שווה לצאת מקבר שאתה חי. שאטמו אותך, סגרו אותך, שמו עליך חול, שמו גם שלט שאתה מת,
בוא נראה אותך עכשיו יוצא. בתוך התכריכים שקשרו אותך, שסגרו לך את העיניים, שאתה מכוסה עם בטון וחול עליך, בוא נראה אותך יוצא. הגמרא אומרת שדומה אדם שיוצא מקבר לאדם שנכנס לשוק האפור להלוואה בריבית. ואומרים לך המלווים, מה רוב האלה שבאו אליי מי הם, מאיפה הם? אימורים. אנשים לוקחים הלוואות, לוקחים כספים, לאמר, קריפטו, שמריפטו. מה זה קריפטו, דודי? מטבע דיגיטלי. הכל דיגיטלי. היום קונים בירח בתים, היום קונים לך חלקים בכותל, הכל דיגיטלי. איזה קריפטו. קופים, קטנים, קופים קויים. איזה עולם, עוד מעט גבר התחתן עם אישה ממוחשבת. כן. הרי את ממוחשבת לי כטכנולוגיה, איזה מפגרים. אמר לי מישהו שאני ביררתי אותו, לא אגיד את השם, לא אגיד את השם, לא אגיד את השם שלו, אמר לי, תראה מה זה, אני אשאל אתכם שאלה, מה יותר קשה לצאת, ממה? מתמכרות לנשים? אלכוהול, סמים או הימורים, תגידו לי ברשימה של, תתחילו מהכי נמוך, תגידו לי מה הכי גבוה. אני אומר, הימורים, נשים, סמים או אלכוהול, מה הכי קשה? אתם לא תאמינו לתשובה. לא תעזור אוכל כפרה עליך, למה, מאוכל מה, מתים, עזוב אותך שטויות. אתם לא מאמינים לתשובה. אני אומר את התשובה שלא תאמינו לה. דודי יוסף, אתה לא תאמין. שימו לב מה אמרתי. נשים, אלכוהול, סמים והימורים. הכי קל להוציא בן אדם ממחלת נשים. הכי קל להוציא אותו. הכי קל להוציא אותו משם. ועם כל מה שעבר בחיים הוא כבר יצא לבד משם. הוא ילך לחבר של רבקה, השתבר שם עולה. תאמינו לי. תאמינו לי, החבר הנפש שלך. תאמינו לי, הוא... לא הבנת, לא הבנת. לא הבנת, לא משנה, רבקה צדיקה, לא הבנת. בטח עשה במעשה מגונים. אז בואי תשמעי משהו, בא לי אחד, בואי, אסור לצחוק עליהם. לא לצחוק עליהם. לא לצחוק עליהם, אז אני רוצה להגיד לך משהו. אני יצאתי מנתניה לא מזמן, לא יכול להגיד בחיים שלי אפילו לרמוז על איזה רב מדובר, אני הבנתי שזה בטיפול. יצא אליי בחור, חיבק אותי, נשק אותי ואמר לי הרב, עכשיו בנתניה. ואני מכיר אותו מהשיעורים שלי. אומר לי הרב, דע לך, וזה נגע לי, זה נגע בלב שלי. הנה אני אומר לכם, כפלם ועדה מול המצלמה. אמר לי הרב, אתה צודק שאסור למד חינוך, אתה צודק שאתה אומר את זה, וזה לא נכון, אתה צודק ב-100%. ואתה צודק בהכל, ומה שאתה אומר, על הכל אתה צודק, אבל... אמרתי לו, למה אתה אומר את זה? אמר לי, כי אני היום לא יודע למה הרב, אני... מה אתה? אומר לי, אני בצד הזה. אמרתי לו, מה אתה? כן, הוא אומר, אני אגיד לך את האמת, זה לא מצדיק איך הגעתי לזה, אני איבדתי את הביטחון שלי, ואני, מה קרה? הוא אומר, שהייתי קטן, הראש ישיבה שלי, אנס אותי. כן, אחד כזה, רבקה, אחד כזה, דילך, אני אומר לך, ואיזה קסם של בחור, השם עדי, איזה קסם של בחור. כל פעם הוא בא לשיעורים שלי, לא משנה, לא חס שלום, שאפילו לא יהיה איזה רמיזה או משהו. הוא בא לשיעורים שלי, תמיד הוא רואה שאין לי מים, דואג לי לכוס מים, השם עדי, מביא לי סודה, שלא תלכת להביא לך זירו מהחנות, איזה חמוד, איזה בחור. אומר לי הרב, אני... רצח לו את הנפש. נו, אפשר ל... רבנו, כפרה עליך, אפשר לשפוט אותו? בוא, אני אומר לך בינינו. אפשר לשפוט אחד כזה, רבנו? בוא נראה, חס שלום. אתה יכול לשפוט אחד כזה. אתה יודע, אני, הבן שלי פה מצלם אותנו, הוא והקטן שלי, אני אמרתי להם. הנה תשמע, אני מוסרט, מוקלט. אם אי פעם, אני אדע, שהרב שלכם יסגור איתכם דלת שהוא רוצה לדבר איתכם,
גם אתה תענש וגם הוא יענש. ואני אומר לך, לא יהיה לך אבא 30 שנה. אתה תראה את אבא פעם בחודש. זה מה שאתה רוצה? אבל מה קרה? היה קטן, לא הבין. אני רוצה, תקשיב טוב. אם הרב שלך נוגע בך, רק נוגע בך, או סוגר דלת איתך, אתה ישר צורח הציל ומשטרה. שמעת? אחרי שאתה יוצא משם והוא נבעל, אתה בא אומר לי, לא לשוטרים, לא צריך שוטרים, יש אבא. ואז אני אדאג. סדר חיים של אבא? מה קרה לך? המורים של הילדים שלי והמנהלים של הילדים שלי, ידעו, אתה רוצה לראות, תאהב אותו, תשמור מרחק. כמו בטמבון האחורי באוטו שאתה נוסע מאחוריו, תשמור מרחק. בלי טעויות. מה? איפה, ליאור? בוא, בוא, הנה, בוא, הנה, ליאור, תשכבו. ליאור, מה? כי אני לא מתבייש, אני לא מאלה שמשחקים אותה, סוגרים עיניים ונוגעים אחר כך מתחת למכנס. אין לי את השטויות האלה, אני. איך אמרתי לכם שהייתי, איך הייתי, מה אמרתי לך? אמרתי מקודם. ככה היה או שאני מקצין? ככה היה. אה? עם קצת יותר עצבים, כן? מותר כעס הפנים לילד. עכשיו הוא כבר גדול. אתה יודע מה הייתי עושה להם? אני הייתי חוזר מבית ספר, הייתי אומר, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. סתם הוא לא עשה כלום, בוא הנה! מה קרה? בוא, בוא, תעמוד פה. המורה שלך התקשר אליי, אמר לי שאיזה ילד, אין כמוך, יפה תואר, יפה נפש. תגידי, הוא נגע בך משהו? לא, אבא. אל תשקר לי! הוא נגע בך? מה פתאום? חיבק משהו? עכשיו תגידי. אבא, מה פתאום? הוא אוהב אותי. אוהב אותך, אבל נגע? למה שהוא יגע בי, אבא? לא יודע, עשה, סגר דלת, דיבה משהו. מה פתאום? אמרתי, אם הוא יסגור דלת איתך, או ייגע בך, תגידי. את הידיים אני מוריד לו. שאוהב אותך מרחוק. הוא לא הבין למה, הוא כל החיים גדל בטראומה הזאת. אם המורה שלי ייגע בי, אבא שלי גומר אותו. אז הוא מראש התרחק שאבא לא יגמור אותו. היום? מה זה? פחד פחדים! פחד! רבנו, מה אני... מה אמרתי לכם מקודם? מה אמרתי לכם מקודם לפני שאני לא קוראים מצלמות? אני אומר את זה, היום דיברנו על זה עם שלום, אני 10 שנים צועק, 10 שנים צורח, 10 שנים אני קורע את השמיים. אני אומר לאנשים, תיזהרו מאלה שמורידים כישופים, תיזהרו מאלה שמשחקים אותה רואים עתידות, תיזהרו מאלה שמשחקים אותה שמסירים עיניים, תיזהרו מאלה שמשחקים אותם קובלים, הם הגנבים הכי גדולים, והם הסוטים הכי מסוכנים, והם האנשים שגמרו את דת ישראל. הארי הקדוש היה עושה דברים כאלה, רשבי הקדוש היה עושה דברים כאלה, קודשי קודשים היו רבותינו, הרשש היה עושה, רבנו הקדוש היו עושים דברים כאלה. היום מתעסקים בסוד התורה היפה. היום כל אחד היה יומיים עבד בסופר, נהיה קבליסט. שלשום היה נהג מונית, היום הוא רואה דברים קדימה. לפני שבועיים, רבנו, לפני שבועיים, היה דייג בים. היום הוא עושה זיווגים, פותח ים סוף. גם בבוקר, איך אמרנו? מהבוקר עד הלילה קבלת קהל. מתי אתה לומד תורה? מתי אתה מתעסק בקודש? ומהבוקר סלסלה בצד ימין, שם שטרות, קופלות שהיו בלילה, כל מיני כאילו זה הוציא וזה הוציא וזה הוציא. וכאילו זה לשם שמיים, זה לא מעניין אותו. כאילו זה שם, מה פתאום? זה הכל לעניים. נוכל! סוטה! אנס! קצב, חותך בבשר החי של עם ישראל. צועק שנים, חכו, חכו, עוד טיפה. אנשים אומרים, עוד יבוא משיח, לפני שיבוא משיח, כמה פרצופים התגלו כאן, אימאלה. עוד מעט, עוד מעט תשמעו על כמה אנסים עם כובע, עוד מעט. כבר שמענו, חכו. אנשים שהתחננתי לאנשים, אל תשמעו, אל תקשיבו להם, אל תלכו אליהם, אל תלכו. הלכו, והלכו להזזל. מה קרה לך? כל היוצא מן התמה הלכה בשולחן ארוך. כל היוצא מן התמה, תמה. מפחידים. אשתי איזה בחור משחק אותה רב.
לא יודע, רב. למד 2.5 ספרים, רב. הוא רואה אנשים, פוגש אותם. עוד שבועיים את מתחתנת. 3 שבועות מעכשיו, הזיווג שלך חכה לך. אומר תאריכים. לפחות תגיד תאריך עברי. 27 לשביעי. בסוף זה יצא שבת. איזה דם בלולו. את זה אנשים אוהבים אבל. את זה אנשים אוהבים, דודי. אתה בא להם דוח בפנים, אומר להם, נפגעים. אתה בא, אומר להם, אל תלכו לה ואל תשמעו לה. וזה לא הדרך, אומר לך, אתה לא מבין בדרך. עזוב, אתה לא מבין בדרך. לכן, קהל קדוש, כמה צריך להיזהר בעניין הזה של האימורים? כמה צריך, דודי יוסף אהוב שלי, להיזהר בדברים האלה שנקראים אימורים? כמה צריך להיזהר ממאמרים? או שאתה מוציא אותו, או שאתה לא מתקרב אליו. אבל נדבק אליו ונהיה כמוהו, גמרת את החיים שלך. אנשים שאלם, בסטות, בסטו, דודי, מכרו את הבסטה. אנשים שעשו מיליונים, בנו בתים, אין להם אוהל לישון בו, דודי יוסף. היום אנשים לא יודע מה, נהיה טרנד, כולם רוצים להיות בעלי מניות. כולם רוצים לרכוש מניות. כולם רוצים עכשיו, אני הולך לעשות עכשיו, הוא מספר סיפורים, עשיתי $2,000 ביום, הוא מספר $10,000 ביום, הוא נוסע לך עם רכב, שהרכב עולה דלתות למעלה, אומר לך זה משבועיים, ילד קטן רואה את הטיק טוק הזה ואת האינסטגרם הזה, מתחיל לשחק באיזה 10,000 שהוא עבד עליו 4 שנים, פתאום ה-10 נגמר לו ביומיים, ה-10 שהוא לקח מאבא נגמר לו בשעתיים, ועוד 10 שהוא השיג באיזה משהו נגמר לו 4 שעות, ותוך חודשיים הוא חייב 50,000 למלווים בריבית בשוק האפור. מה אתה חושב? איך? לידור, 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 תכף אני אענה על זה, תכף אני אענה, אתה צודק כפר עליך. אבא שלי פעם אמר לי, כסף שאתה לא מזיע עליו, אתה תבכה עליו. שמעת מה אמר לי אבא שלי? אבל שמעת מה אמר לי אבא שלי, כסף שאתה לא מזיע עליו, אתה תבכה עליו. בשפה שלנו, מה שבא לך בקלות, ילך לך בקלות ודמעות. דודי, אתה כל החיים שלך מגיל 0, אתה מזיע על הכסף. אתה מאוד שאל לך מטרנה בפה, אתה מזיע על הכסף, דודי. אנשים היום בא רוצים ככה, בא לנולד. הוא רוצה בגיל 22, בריכה עם וזה ותא ושומר, וזאת, איך קוראים לה? נני, מני, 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 כמה יולה זאתי? איך קוראים לנו זאתי שומרת על הילדים? סופרנה, סופרמן. כפר עליך, לקחתי לשיעור של עבריינים, לאן אתה לא גר אותי, כפר עליך. טוב שאנחנו עכשיו לא ברעד, כפר עליך. מה קרה לך? יש יותר יפה מאדם. תראה את הסבות שלנו. תראה את האבות שלנו. ראית אותם פעם שחקים במי קרוב לקיר? ראית אותם מי משחיל לבור את האבן ולוקח עכשיו לחבר? הלכו עבדו, הלכו למדו, הלכו עשו, הלכו פעלו. יוחנן מה היה? הסנדלר. והוא היה התופר. וזה היה זה. והוא היה... מה לא עבדו? אין בו סנדרים. אז יש עבודות אחרות. יש בנאים. מה, משפחת בנאי זה בנאים? מה קרה לך? איפה? יש יהודים עם בנאים? אין יהודים היום כמעט בנאים. בודדים. היום רק הערבים בונים. פעם יהודים היו בונים. מה, היום תביא יהודי בנאי טוב? אל על פיה ביום. אבל מה אומר לך? מה, אני ארים 200 בלוקים? אני יכול לעשות את זה 5 דקות, בפוטים, קולים, בירוק, כחול, אדום, עולה, יורד. שום מפסיד, 100% מפסיד. שום מרוויח, המדינה לוקחה 35%. איזה מדינה קדושה, בן דבורת יוסף. מה קרה לך? אמר לי, אבל בוא תראה, הוא מצליח. אחד למצליח, וזה מזל משמיים. אתה יודע כמה אחרים כמו רוצים להצליח ולא הצליחו? 999,999,000. יש כמו לעבוד קשה בשביל הכסף. בזיעת אפיך תאכל לחם. לא כתוב באס והקינג תאכל סטייקים.
בזיעת אפיך תאכל לחם, דודי יוסף. לא, אבל הפלוני הזה, הפלוני הזה הוא יחיד ומיוחד. זה יש לו איזה זכות שרק אלוהים יודע מאיפה הזכות, או שכנראה זה לא הזכות. הוא כנראה איזה אחד שהשם שלם לו רק בעולם הזה שכר. הוא לא רוצה אותו חלק ממנו בעולם הבא. איזה אחד הצליח במניות, עושה לך סרטונים, כולו גאווה, כולו פרצוף של נחש קוברה. ואומרות, כל הילדים מסובב, כל הילדים מסובב אותם. ההוא לומד, לומד, רבותיי, רבותיי, זהירות, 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 אני צועק את זה, זהירות. וגם אם יש לך 100,000 שקל בצד ואתה רוצה לעשות איזה, אמרתי את זה כבר פעם, אדם שעושה משהו והוא נהנה ממנו כמו הנאה של מגלצ'ות, של לונגל, אם אתה בשביל ההנאה הזאת של היום שלם בלונגל שם 200 שקל, ואתה אומר לי שבשבילך זה לונגל, שאתה לא רוצה להרוויח, אתה סתם רוצה ליהנות, יש, תראו, יש לך 100,000, 200 שקל לשים בצד, אבל זה שאתה בתנאי שאתה לא רוצה להרוויח, אתה בא ליהנות, זה חוויה שאתה רוצה לומנה, אבל איפה הזמן של התורה? איפה ביטול תורה? איפה זמן החיים? איפה איכות החיים? אני מכיר אנשים, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו בית, יש לו הכל, כל היום בטלפון. אתה שואל אותו מה נשמע? כמו זומבי. הוא עכשיו במניה, עלתה, ירדה, שומע אתה, מה? אבל אתה מקודם סיימת עבודה 8 שעות. הגעת, הוא באמצע המקלחת, הוא במקלחת, מוציא את היד מהמקלחון ובודק אם זה חולה! חולה! מה זה משוגע? מי משוגע? הוא משוגע! באמצע המקלחת, דודי! הוא יושב אוכל, פעם ראשונה היום אוכל סוף סוף עד שהוא אוכל. הוא אוכל ככה, ביד שמאל המניה, ביד ימין הכף. הוא אוכל, הוא לא שם לב מה הוא אוכל, גם את הפסולת, הוא אוכל! אוכל! אוכל, כל האוכל! איזה מפגר! מי, מה, רבקה? מסכנים זה לא מילה! מסכנים זה לא מצפרים, מסכנים זה לא מילה! אין יותר מסכנות מאדם מכור להימורים. כל היום לראות מי ניצח, הפסיד, אוי, כמה זה נגמר. מה, יותר מאיפה? אין לו חיים. הוא תלוי כל היום במה שהוא אימר. אין לו שמחת חיים. הוא הולך לאירוע והוא מחפש, רגע, מה את רוצה? תגיד לי, מה, נגמר? כולם שמחים, רוקדים, אומה ברוס, הפסיד 100,000. איזה חיים אלה? סבא שלי עבד כל החיים, 6,000, 7,000 מזכורת. עבד, קנה בית, גידל ילדים, נכדים. אבא שלי, כל החיים שלו עבד קשה. פעם אחת אבא שלי התעסק בדברים האלה, ואז היה נפילת התאומים. אבא שלי ביום אחד התרסק ב100,000 ומשהו דאז. זה כמו 2,000,000 שקל היום בערך, לא בסכום, בערך. למה? 100,000 אז, בשנת 21, אם אני לא טועה, 2001, לא? כן? 2011? לא יודע, באסון תאומים. לא, לא, רבותיי, אני אגיד לכם, אני הייתי במכבי הרצליה באותו יום, הייתי בן 20... לא, לא, מה פתאום? 2001, מה פתאום? לא, לא, אני יודע מה אני אומר לכם. אני יודע מה אני אומר לכם, 2001, אני... אבא שלי... עכשיו, 100,000 שקל של 20 שנה אחורה. 20 שנה אחורה אתה ב-100,000 שקל, אתה עוד 100 מוסיף, יש לך בית. שהיום הבית הזה שווה 1,500,000. היית כבר בית בתקווה. בית בתקווה ב-100,000 שקל. עזוב, ב-100,000 שקל לפני 20 שנה... אתה קונה 2 דונם, 3 דונם, באחלה מקום במרכז הארץ. היום, מה, תמיר את זה, זה פי כמה. אתה יודע, איזה בעס הזה. בן אדם כל החיים, אבא שלי מגיל 12 עובד, מנקה שירותים, מביא כסף להורים שלו, עוזר להורים שלו. והנה, לאט, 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 לאט. הבין את הטעות, כמו שכולם מבינים טעויות. לא נוגע, לא מעניין אותו. אבא שלי יודע, אתה רוצה להרוויח, תרוויח בעמל ידיך. בכפות ידיך, בזיעת אפיך תאכל לחם. וברוך השם, אחד כמו אבא שלי, יש מיליונים בדורות. מיליונים על מיליונים דורות שלמים, למה? לא הגיעו להלוות בריבית, לא הגיעו לעבריינים, לא הגיעו לפשע, לא הגיעו להתאבדות, לא הגיעו לכדורים וסמים, לא הגיעו לזנות ואלכוהול. איך? לא נגעו בהימורים.
אתה נגעת באימורים? הלכו לך החיים. הלכו לך החיים. רבותיי, מה הארבע הכי קשים להיגמל מהם? ככה, מכל מי שבדקתי, מכל החברים שלי שהם גומלים, אנשים עם מחלות מסוימות, כולם באותה דעה, אין חולק. הארבע הכי קשים להיגמל מהם, מהקל לקשה, כולם קשים. מהקל לקשה, נשים, יותר קשה מזה. סמים, יותר קשה מסמים. אלכוהול, יותר קשה מאלכוהול, ייגמל מזה הימורים. עכשיו נשים, משלם על זה מה שמשלם על זה. הסמים, הוא משלם על זה. אלכוהול, הוא משלם על זה. הימורים, כולם משלמים על זה. אבא, אמא, הילדים, האישה, אתה, כולם. אין יותר קשה מזה. לכן מה התורה אומרת? ושמחת בחגיך ואיתך שמח, מהי שמחת החג? ביין ובשר. מותר לך לשתות, בגבול. בשום מקום לא כתוב לך שמותר להמר. למה? כי הקודשא בריך הוא יודע שמי שנכנס לזה, הכניס את עצמו לבור הכי עמוק שיש, בכל הבורות שאי פעם נחפרו, שיש בעולם. אי אפשר לצאת משם. זה נס אם היית שם ויצאת. לכן להיזהר, להיזהר, מה המטבע דיגיטלי? עלה עכשיו, ירד עכשיו. מה זה המטבע דיגיטלי? טוב שאתה לא קונה אוכל דרך המסך. טוב שאתה לא אוכל מקלדת. עזוב אותך דיגיטלי, שמיגיטלי. דודי, גמרו את העולם. השמיעו לי הקלטה של איזה מישהו מדבר, מה אמרו לי? מה אמרתי לו? מה, ככה לא אמרו לי סתם, זה AI. המישהו שדיבר זה לא היה הוא, זה היה הקול שלו אחד על אחד, אבל בינה מלאכותית. איזה מפחיד. איזה מפחיד. לסיום רוצה להגיד לכם משהו. חבר'ה אהובים שלי, אחרי השיעור הזה אני מבקש ממכם, לא לגעת בהימורים, בטח לא בכל האתרים האלה שיש להם הימורים, לא לגעת בזה. אני פונה דווקא אליכם היום, לא לבעלי ההימורים, לא לבעלי הבתים שמאמרים אצלהם, לא לאלה שעושים בטים, לא, אני פונה למאמרים. היום זה שיעור, לא מדבר עליהם, אלה מסכנים, אלה ישלמו דין קשה מאוד. אלה שיש להם תעתר הימורים, ייתנו דין בדמים. אלה שיש להם בתים ששם משחקים אנשים, ייתנו דם, דם ייתנו. הם ישכיבו את הדם שלהם. תקשיבו מה אני אומר לכם. זה לא שיעור עליהם. אלה שאצלהם בבית המשחק, גניות וזה שם, הם ייתנו את הדם שלהם. אנשים יוצאים שם בוכים מהבית שאתה אחראי עליו. מהבית שאתה משלם שכירות. מהבית שלקחת בשביל שאנשים יפסידו פה כסף. אתה תשלם על זה בילדים שלך. מי שחושב שהוא יביא כסף הביתה מהימורים ויהיה לו נחת בחיים, הוא טועה טעות חמורה וגדולה. יצאו לך ילדים שיהיו חולים בנפש ובגוף. אתה תשלם על זה עד שתמות, אתה תראה בדמעות של דם של הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא רואה את הילדים שלו יוצאים מהבית שלך מדממים, בוכים. אתה חושב שאתה תצחק כל החיים? עכשיו השעה משחקת לך, חכה. אצל הקדוש ברוך הוא השעון מתקתק. בטח. קהל קדוש, תל אביב אהובים שלי. אני לא מבקש לכם פה הרבה בשיעור הזה. מי שחס שלום, יש לו איזה אימור קול כזה או אחר שהוא רגיל בו, או מאמר בו, או הולך משחק שם, או מכור לקזינו, או מכור לקלפים, ווינרים, צ'אנס, 7-7, לוטו, טוטו, מוטו. הוא גמר את המוטו של החיים שלו. לא יישאר לו גם מוטו. כלום לא יישאר לו. רוצים להרוויח? בכבוד, עם נפש בריאה, עם נשמה יהודית טובה, עם גוף בריא ושלם. לכו תעבדו 8 שעות ביום. צאו אחלה משרה, אחלה ג'וב, תעבדו, אל תשתעבדו. תעבדו, תבואו הביתה, תהנו. יש לנו טבע יפה, יש לנו בריאה יפה, יש לנו ארץ יפה. יש לנו ים מדהים, יש לנו פארקים יפים, יש לנו שדות של אירוסים. אחלה מקומות, אפילו שלמה ארצי יודע איפה הם נמצאים. מה רע לנו? מה קרה לנו? מה קרה? הרי יש בחיים דרך קצרה שהיא ארוכה, ודרך ארוכה.
שהיא קצרה. אתה רוצה הכל מהר? זה ייגמר מהר ותשלם על זה ארוך. אתה רוצה לאט לאט? אולי תשיג את זה לאט, אבל תהנה מזה ארוך. זה הדרך של החיים. שוואי שוואי. אצלנו אומרים, יבוש יבוש. לאט לאט. מה קרה לסבא שלי? לא חי, אבא שלי לא חי. לא חיינו. מה קרה? פשוט הם רוצים לאכול את העוגה. מכה אחת הכל. יאללה, איך עושים כסף? יאללה, איך? עם הסוכריות גם. כן, איך מתעשרים? איך נהיים זה? זה? למה? אני מכיר זוג, הוא עובד, היא עובדת. חיים בסחירות, מה זה מאושרים? איזה כיף להם. הוא אומר לי, חבל שאין לי עוד כמה שעות ליהנות עם אשתי והילדים. ואני מכיר כאלה אנשים, מיליונים על מיליונים, אין להם זמן לעצמם, אין להם חיים, לא זוכים איך נראים הילדים, אין לו זמן איכות עם אשתו, אין לו זמן חיים. והחיים לאט לאט נגמרים, עד שהוא נגמר בעצמו. ואז על משהו ישיר, רבים הילדים. יש לך יותר, יש לך פחות, יש לך, שאתה בא אחרי מולד. הרי מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפור עם גמרא ביצה. מה, לאן אתה הולך? הימור זה לא מהמזונות שהשם נתן לך. הימור זה מהמזונות שאתה הלכת ובזבזת מה שהשם נתן לך. לכן הימור לפי התורה משלמת הגמרא הזאת, אתה יודע, הימור, אדם לקח את המזונות שהשם נתן לו וכילל את המזונות שלו. לא ישיר מזונות בביתו. לכן מי שנוגע בדבר הזה ונגוע, היום זה השיעור הזה לצאת מיד, להגיד אני נודר נדר, מותר על זה להגיד. אני נודר, אני נשבע להשם אבא, אני לא נוגע בהימורים יותר. ואין דרך חזרה ומפלט. אין למצוא עכשיו איזה דרך להיכנס, לא, מניות, רבותיי. מי שגומל אנשים מהימורים, אמר לי בטלפון השם ידי, שגם מניות זה הימור. זה לא אתה קונה נכס, פותח עסק. זה אתה שם כסף במקום שאתה לא יודע מה המוצר, מה יהיה מחר. ואם זה הולך לך, זה אחד ל. אתה רוצה שילך לך טוב בלי בעיות? צא תעבוד. צא תעבוד. מה שמגיע לך, השם ייתן לך. אז למה אתה מסכן? למה אתה מסתכן? אז אחד הולך לו, בסדר. לך תדע למה זה הולך לו. זכויות, אולי השם הוא לא רוצה אותו איתו. לך תדע למה זה הולך לו. מה רבותינו לא היו, רבי טרפון לא היה עשיר, אברהם אבינו התנסה בכל הניסיונות שהתנסה בממון, מה השם לא ישיר אותו? מה? לא היה ולא צריך מניות. שלמה המלך היה עשיר מכל, היה לו מניות? לא היה מניות. אימורים זה הכללה שהשטן הכניס לעולם, שהקדוש ברוך הוא אומר מי שנוגע בזה כנראה שהוא שונא אותי, כנראה שהוא קצת פגע באיזה, פגע בי כנראה שהוא נוגע בזה. מי צריך את זה? מה, חסר דרכים להתפרנס, אתה אומר, יצחק? 99.9 מעולם מתפרנסים בלי הימורים. מה קרה? מה, אין מקורות הכנסה? היום טיק טוק מלא. בוא תלמד, בוא תעשה כסף וקלות, בוא תוסיף הכנסה, בסוף הוא הולך עובד מרוויח 10, פתאום הוא מרוויח כל חודש 20, מתפטר מהעבודה, חי בבית עם המחשב הנייד שלו, יושב על הלפטופ שלו, המדומיין הסדרתי הזה, אז פתאום הוא מתחיל לצנוח, כי הוא לא קרא נכון את המפה, ואז הוא מגלצ'ה של ימית 2,000-3,000, ועוד ימית. ואז רבקה, מה קורה לו? אין לו לא עבודה ולא כסף ולא זה, ואז הוא רוצה עוד להחזיר את מה שהוא הפסיד. זה המחלה הכי גדולה. הוא רוצה להחזיר את מה שהוא הפסיד, דודי. ואז הוא נופל ללא ימית, לדורית 7,000. איזה דודי יוסף. נער הייתי והלבנתי כבר מספיק, יש דבר שמרה לה. למה השיעור הזה מצווה להפיץ? רבקה, תדעי לך שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי להביא לך גבר שיעשה לך שמחה בחיים. כל כך מגיע לך גבר שיעשה לך חיוך ויוריד לך דמעות של אושר, שאצלי, דעת, אצלי כל החבר'ה סביבי, זה אנשים שהמכנה המשותף להם, זה לב טוב, לב טוב. והלוואי זה יהיה איזה בחור מאצלי, הלוואי, הלוואי, שהוא יזכה לצדקת כמוך. אני מודה לאריה המתוק וייסמן, שבגללו ובזכותו השיעור הזה,
שמקדיש אותו לאמא שלו, יוכבד שרה בת ברכה, שהיום, היום, היום, י' באדר ב', זה השנה שלה, השנה החמישית שלה, שנפטרה בשנה הזאת המעוברת, ואבא שלו יוסף ברוך בן משה, וחמו אבא של אשתו אליהו בן אייז'ה, נשמתם תהיה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר, קהל אהוב שלי, איך היה השיעור הזה? כן, איך היה השיעור הזה? מה אמרת רבקה שצריך מה? זה תכף יופץ, והכל תודה לאריה וייסמן היקר. הנה בדיוק עכשיו, ככה ליאור מזה, ככה השתבח שמו לעד. ככה השתבח שמו לעד. תכף השיעור הזה יעלה לכל מי שלא צפה בזה בלייב. והשיעור הזה להפיץ אותו לכל מקום, למאמרים ולאלה שאצלהם מאמרים, שאולי יצילו את עצמם, שיפסיקו להביא אנשים לביתם, או לגרום לאנשים להפסיד את ביתם, ויצילו את הבית שלהם ואת הילדים שלהם, בזה שיפסיקו להרוג אנשים אחרים. ואלה שמאמרים אחרי השיעור הזה, בבקשה ממכם, כל אימור שהוא, כל אימור כזה ואחר, אני מתחנן אליכם, כל עוד לא מאוחר מדי, כל עוד יש לכם נשמה בגוף וגוף שומע, נפש בריאה ששמע את השיעור הזה, אנא ממכם, סגרו את הבסטה לפני שהשם יסגור לכם את הבסטה שהייתה לכם, חרם עליכם, סגרו את זה, תוציאו את השטן ממכם. איך? קבלו עצמך, הרי אני מקבל עצמי. להפסיק לאמר בכסף שהשם נתן לי. לא באימור כזה, ולא באינטרנט, ולא במחשבים, ולא במניות, ולא בקריפטו, ולא בקריפטו, או טו קריפ. אין יותר. נשאיר את זה לאלה שכנראה יש להם מיליארדים. לנו אין. אנחנו אנשים פשוטים. אנחנו בכסף שיש לנו, רוצים לדאוג לילדים שלנו, לאישה שלנו, ולעניים ארגונים. שם תשקיעו. השקעה הכי טובה. תאמינו לי, אחד עם ניסיון קצת בחיים ומרחם, ההשקעה הכי טובה, להשקיע ביהדות, בשיעורים, ביהודים. אין השקעה יותר מתוקה מזה. שיסגרו. השם ישמור אתכם, הרבנית רבקה. תודה רבה רבה רבה. תודה על הכל. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, הלוואי והשכלנו ולמדנו. תודה לאריה המתוק שלנו. ברוכים תהיו בכל הברכות, הייתה לי שעה עונג איתכם רצוף. ברוכים תהיו בכל הברכות, דודי יוסף, תודה רבה. קהל קדוש, ניפגש בעזרת השם בשיעור הבא. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא למתורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.